ממשיכים במסע שלנו להכרה של יותר מ-225 חוקי ההפיכה שהממשלה הזו מקדמת. כמו שאמרתי, אני אזכיר כל סרטון, זה חלק מסדרת סרטונים, שהמטרה שלה זה לגרום לכל אחד, לא משנה באיזה מחנה הוא רואה את עצמו, להבין את העובדות של מה שאני קורא להפיכה משטרית, אתם תקראו לו איך שאתם רוצים, ולשאול האם מדובר כאן בממשלת ימין מלא מלא עם מדיניות ימין, או בממשלה שמנסה להפוך את מדינת ישראל למדינת חנמל. הצעת החוק הבאה שאני רוצה שתכירו, היא הצעת חוק 3762/25 פ'. הצעת חוק שהמטרה שלה היא להפוך את המינויים הכי בכירים ורגישים במדינה למינויים פוליטיים. איך? שימו לב לזה. חבר הכנסת אביחי בוארון מהליכוד, שהוא דרך אגב איש ימין קיצוני מאוד שלא באמת קשור לליכוד, הוא סוג של שתול של הימין הקיצוני בתוך הליכוד, הוא זה שיזם את הצעת החוק, ומה שההצעה הזו אומרת, זה שהוועדה למינוי בכירים, שאמורה לוודא שהמינויים הכי רגישים במדינה, רמטכ"ל, ראש מוסד, ראש שב"כ, מפכ"ל, נציב שב"ס, נגיד בנק ישראל והמשנה לנגיד בנק ישראל, נעשים בצורה ראויה ולא דבק בהם רבב. הרעיון הוא פשוט, אם שר מסוים או הממשלה מעוניינים לבצע מינוי לאחת המשרות האלו, המינוי מגיע לוועדה, הוועדה שומעת את טענות הציבור בנוגע להתאמה או אי התאמה של אותו בן אדם, בודקת את תואר המידות שלו, בודקת את כל התהליך של המינוי דרך אגב, שלא דבק בו רבב, ובדרך כלל מאשרת. הוועדה היום מורכבת מהיו"ר, שופט העליון בדימוס אליקים רובינשטיין, מנציב שירות המדינה הפרופסור דניאל הרשקוביץ, מנציגת הציבור הפרופסור טליה איינהורן, כן, אותה טליה איינהורן שהייתה בוועדת חוקה, ובצוות המשא ומתן של הנשיא מטעם הקואליציה, ומשה טרי שהיה יו"ר רשות ניירות ערך, שגם הוא נציג הציבור. אז מה הרעיון של אביחי בוארון לגבי הוועדה? פשוט לבטל את המבנה, ולהפוך את הוועדה לוועדה של הכנסת, שבה יהיו חברים יו"ר האופוזיציה ויו"רים של 5 ועדות. על פניו נשמע מדהים, לא, יו"ר האופוזיציה הכי בכיר שם, זה נראה כאילו משתפים פעולה עם האופוזיציה. אז זהו, שלא. למה לא? כי מתוך 5 היו"רים של הוועדות, רק אחת היא ועדה בשיטת האופוזיציה, וכל השאר בקואליציה. זאת אומרת, יהיו בוועדה, כפי שבוארון מדמיין אותה, 4 נציגים של הקואליציה, ו2 נציגים של האופוזיציה. במילים פשוטות, שוב פעם, קר פורה למינויים פוליטיים בתפקידים הכי רגישים שיש, בלי נציגי ציבור, בלי אנשי משפט מוערכים, בלי סי של האופוזיציה. מילא, אם הייתה כנסת אפקטיבית בישראל, אבל מכיוון שכולנו יודעים שהכנסת בישראל היא שלוחה של הממשלה, ומתפקדת גם ככה בלי שיניים, זה ברור שההצעה הזו היא עוד דרך להחליש את שומרי הסף ואנשי מפתח, ולהפוך אותם מדמויות עם תפיסת עולם ערכית, עצמאית, עם פן מקצועי חזק, לדמויות כנועות שיסורו לרצונותיו של המנהיג, וזו עוד דוגמה מעולה למה הממשלה הזו באמת רוצה, ומה עומד מאחורי בליץ החקיקה של אותם 225 חוקים. נמשיך בפרק הבא לחוקים נוספים.